שלום עמיתו, שלום עוד פעם, מה קורה? כן, אנחנו כמה שעות יושבים, אבל אנחנו עושים כל זה כדי שתחשבו שרק נפגשנו בזה. בדיוק. אנחנו רוצים... התחלנו קצת בסרטון הקודם על תהליכי תכנון, קצת נגללנו לכסף ולעניינים כאלה. נכון. היה לנו קצת ויכוחים פה. אפילו אנחנו לא יודעים אם לפרסם את הסרטון, הכל בסדר נחליט. נראה אם נפרסם אותו או לא. כן, ואנחנו רצינו לדבר בעיקר על תהליכי עבודה. תהליכי עבודה, מה זה תהליכי עבודה אצלנו בעיצוב פנים ובאדריכלות. אנחנו ניתן לכם סוג של רשימה מסודרת, מה זה תהליך עבודה. וניכנס לאט לאט בכל הנקודות האלה. מסלול כזה, כן, אחר כך אולי בסרטונים אחרים אולי נפרט קצת יותר על כל מיני שלבים. נכון. קצת מה זה אינסטלציה, מה זה חשמל, כל מיני דברים כאלה, תוכניות עבודה. אז קודם כל נתחיל במה שזה תהליך עבודה, במה שזה עיצוב פנים, אחר כך אני אדבר על התוספת שהיא קשורה לאדריכלות, אוקיי? שזה ועדות וכל מיני דברים פחות מעניינים. בכל מקרה, תהליך עבודה בין מה שזה אדריכלות או עיצוב פנים הוא אותו תהליך. פשוט הקנה מידה הוא שונה. אותו מסלול אנחנו עושים, אנחנו בדרך כלל, אם אני עובד איתך נגיד באדריכלות, אז אני הרבה פעם מתחיל אחרי שיש גרמוש, כמה שנקרא, את התוכניות הבסיסיות, שהן עוד לא התוכניות המפותחות מספיק, זה התוכניות לעירייה לצורך העניין. נכון, כל ההגשות. אם זה מקבלן, דירה מקבלן חדשה, אז אני מקבל ממנו את התוכנית של הדירה. אם זה שיפוץ, דיברנו על זה שאני מביא מודד ומתחיל. בדיוק. יושבים, בונים את הפרוגרמה עם הלקוחות, גם כן היה לנו סרטון על זה, על מה הדרישות שלהם, מה הרצונות שלהם. מה זה פרוגרמה. מה זה פרוגרמה. ואז מתחילים סקיצה אחת, סקיצה שנייה, סקיצה ברמה של או ידנית הרבה פעמים אפילו. אני עובדת מלא טובה בזה. כולנו מתחילים עדיין מידני, למרות שיש לנו את הכלים של המחשב, חלק בורחים למחשב, אבל עדיין אני גם כן מעביר את הקו רגע לראות מה אני רוצה, איפה הסלון, איפה החדר שינה, איפה החדרים עצמם, שירותים, מקלחות, כל מיני עניינים כאלה. הם עושים סקיצה אחת, שתיים, תלוי בפרויקט. הרבה פעמים לפעמים זה גם גולל קצת נגלה ליותר מזה, אבל הרבה פעמים אני לוקח בעצם איזשהו סקיצה אחת, שתיים, שכיוונים מנוגדים. הרבה פעמים אני מראה ללקוחות, אני בתור לעצמי עושה הרבה פעמים עוד סקיצה ועוד סקיצה עד שאני מתגבש בעצמי לסקיצה שנראית לי יותר נכונה. בא ללקוח ואומר לו, הנה סקיצה א', הנה סקיצה ב', בסדר? אפרופו זה, אני אכניס פה בסוגריים את נושא הזמנים, שהרבה פעמים שואלים אותנו כמה זמן זה ייקח. אז נורא תלוי בזמנים שלנו, כמה אנחנו עמוסים עם עוד פרויקטים וכמה לקוחות. כמה התקופה היא עכשיו, כמו התקופה עכשיו, שנגיד אין פועלים בשטח, זה משפיע המון על התהליך בנייה, על הביצוע, שזה שלב מאוד מאוד חשוב. אבל כרגע ברמת התכנון, כמה מהר אתם מקבלים החלטות, כמה מהר אתם מתגבשים על ההחלטות. הרבה פעמים אני אומר, אני רגע מעט את זה טיפה ואומר, עזבו את הלחץ שלה, אני מבין שתמיד יש לוחות זמנים, תמיד יש אולי דירה שצריך לעבור אליה, אבל נסו רגע לקבל החלטות בצורה שקולה והגיונית, לחשוב על זה רגע עוד סוף שבוע, עוד יום, לפעמים אנשים בעבודה, ואין להם זמן כל השבוע בכלל להתעסק בזה, ורק עוד שבוע אחרי, הם מתפנים בכלל להראות את הסקיצות ולחשוב עליהם. מה שאני רוצה להגיד, על מה מדבר? על זה שאנחנו מקבלים מכם את המידע, שאנחנו קוראים לזה פרוגרמה, אנחנו נציע לכם כל מיני פתרונות כדי לענות לצרכים שלכם, אבל ההחלטות הן אצלכם. שלכם, כן. שלכם לגמרי. זאת אומרת שלפעמים קצב העבודה תלוי בכם, ביכולת לקבל החלטות שלכם, כדי להגשים את כל מה שאנחנו תכננו ומציעים לכם לפי הפרוגרמה שתכננו. אנחנו כל הזמן בפינג פונג, זאת אומרת, אני יכול להגיד עוד פעם, לוחות זמנים כלליים של פרויקט אמור, לוקח פחות או יותר, נורא תלוי בפרויקט, נורא תלוי בגודל כמובן, מי הלקוחות, אבל יש לקוחות שאומרים לי, תשמע, אני עכשיו עובד בחול ואני מגיע רק סופי שבוע לארץ, יש לי לקוחות שהם מחול, שאני עובד איתם, והכל נעשה בזום, ובשעות שהעבודה שלי הם עוד לא נמצאים. אז הקבלת החלטות תמיד מתעכבת בעוד יום, רק בערב שאני מסיים את המסלול. אבל נגיד שהגענו, קיבלנו החלטה, אז נגיד שקיבלנו החלטות. נגיד שהגשת, כי גם אני עושה את זה, אני גם מגישה שתי אופציות, ויכול להיות שמשתי האופציות הם יתאהבו באופציה הראשונה, אולי בשנייה, לרוב מה שקורה לי, הם יעשו שילוב של השתיים, ותהיה אופציה ג' הם יגידו אנחנו אוהבים את זה, אוהבים את זה, בוא תחבר לנו, לוקח לנו עוד זמן לחבר את זה. אבל עד שמגיעים באמת... אין גם אחד לאחד, זאת אומרת יש התאמות. אבל עד שמגיעים באמת למה שהלקוחות ציפו מאיתנו, וגם מה שאנחנו ציפינו מהפרויקט הזה. ואנחנו קוראים לזה תוכנית העמדה, תוכנית ריהוט, תוכנית מכר, כשאתם קונים דירת קבלן זה נראה תוכנית מכר. נכון, נכון. אפרופו זה שם יש נגיד הרבה פעמים, שימו לב, הרהיטים הם בדרך כלל בקנה מידה יותר קטן, אז החללים נראים יותר גדולים, זה חלק מהטריק. כן. אז גם אני יודע להסתכל על החלל ולהגיד וואלה, הדירה שקניתם כן ייכנסו, לא ייכנסו. תסתכלו קודם כל על המידות שמופיעות בתוכניות ולא על גודל הרהיטים. כן, אנחנו מסתכלים על התוכניות מכר שהן המחירה עצמה, ועוד אין מידות, ועוד קבלן לא מחויב בדיוק לדיוקים שם. בדיוק.
אבל אנחנו מגיעים לתוכנית העמדה בעצם שהיא התוכנית המפורטת שבה בעצם כמו תוכנית מכר, היא התוכנית שנראית לכם עם הקירות ועם הדלתות ועם החלונות ועם האינסטלציה ועם הפתחים ועם לא יודע מה, רהיטים כמובן ומטבח. זו התוכנית הכללית הראשונית שכולם רואים. אני יושב עם הלקוחות שלי ואני עובר איתם. פה הכניסה, אם הם לא מבינים, חלק לא מבינים את הסימונים המקצועיים שלנו. נכון. מה זה דלת, מה זה חלון, נכון. פתיחה 2 כנפיים, 3... יש אנשים שבכלל גם, סליחה, כן. יש אנשים שבכלל לא מבינים בתוכניות. כן. אז מלא פעמים אנשים מתחילים להבין את הכל ברגע שאנחנו מגיעים לשלב של ההדמיות. ברגע שאתה בונה להם, אז הם מתחילים להבין את החלל. הרבה לקוחות גם רק כשנכנסים לדירה, הם פתאום רואים את הקירות עומדים, או לא קרה לך שמלא פעמים נכנסתם הלקוח, נגיד לדירה או לבית שהיית צריך לשפץ, והם לא הצליחו להבין את החלל, אז התחלת לסמן להם ברצפה, עד פה את הקיר, עד פה את הקיר. הרבה פעמים אני עושה פורס להם מטר ומראה להם גם את המידות. או למקם אפילו חפצים שונים כדי שיבינו את הגבולות של החלל, והם יצליחו לדמיין את עצמם בתוך החלל הזה שהוא עוד לא בנוי. אנשים מודד להם פרופורציה, אנחנו עובדים בזה, אנחנו מתמקצעים בזה. אנחנו גם רואים תוכנית, אנחנו יודעים לנפח אותה בתלת מימד, יודעים בראש לפחות, חוץ מהתוכנות שיש לנו, אבל כל מה שאנחנו רואים בראש, אנחנו יודעים, ייכנסו, לא ייכנסו, יהיה מעבר, לא יהיה מעבר. נכון. זה יעבוד טוב, אולי החלון ייתקע לי פה במשהו, אולי צריך להזיז את הקיר, אולי, לא יודע מה. בדיוק. אנחנו יודעים, אנחנו מקבלים מזה תחושה של נפחים, להם עוד קשה. אנחנו נעשה את הכל, לא מעניין מה בתוך התהליך הזה, כדי שהתקשורת תמיד תהיה ברורה ותקינה בין שני הצדדים, שתבינו אותנו ושאנחנו נבין אתכם, שזה הכי חשוב. שאנחנו נסתנכן על החלום, שכולם יבינו לאן הם הולכים. בדיוק. וזאת התוכנית העמדה, לצורך העניין, או תוכנית ריהוט קוראים לזה, יש לזה כל מיני שמות, היא התוכנית הראשונית שלי. אני באופן אישי גם מחתים את הלקוח, זאת התוכנית שאתם רוצים, והיא לא תשתנה. בסדר? עם המטבח שלה, אני עושה את התוכניות שלי מאוד מאוד מפורטות, אני גם כותב להם הרבה פעמים מה זה כל דבר, שזה מיטה, לי שברור, הסימון הטכני של איך נראית מיטה בתוכנית, לא תמיד זה ברור להם מה זה בדיוק. נכון. אז אני כותב ממש מיטה וכותב להם גודל 1.60 על 2 מטר, אולי זה מיטת נער 1.20 מטר, אולי זה מיטה של זוג צעיר 1.40 מטר, אולי זה זוג שרוצה אבל כאילו הכי ברור, תוכנית ברורה מאוד. מאוד מאוד ברורה, בדיוק. ולמה אני מחתים אותם? כי ממנה אנחנו יוצאים לשלב הבא. נכון. אנחנו יוצאים לתוכניות עבודה. בדיוק. תוכניות עבודה. גם תוכניות עבודה מתחלקות לכמה שלבים, אבל תוכניות עבודה זה אומר שאני צריך לעשות, אולי במקרה של שיפוץ, אני עושה תוכנית הריסה קודם כל, או בית פרטי שאני קונה. בוא נעשה זה קצר. תוכניות עבודה, קודם כל תוכניות הגשה או תוכניות העמדה, הגשה שאני יכולה לעשות כאדריכלית בוועדות השונות, או ההגשה שאני צריכה לעשות ללקוח פרטי, לא קשור לוועדות, זה גם התוכנית העמדה, זה קודם כל השלב הראשון. אחרי גם זה העירייה מעניין אותה הרי איקס דברים, כן, אבל אחר כך נדבר על העירייה. עוד מעט נדבר על העירייה. ברמת ההגשה, אני אומר, התוכניות שאת מוציאה הן לא מספיק מפורטות עדיין לרמת עיצוב פנים, ברמה גם העירייה לא מתעניינת. נכון, אז אני אומר, יש שלבים למידע, זה מה שאני בא להסביר. העירייה לא מעניין אותה עכשיו אם המטבח שלכם יהיה 1, 2, 3, עם כיור מימין או כיור משמאל. יש מידע בסיסי בהתחלה. תוכנית העמדה או תוכנית הגשה, זה כדי שכולם יבינו מה הולך להיבנות שם. כן, אז אני אומר... התוכנית העבודה, מה ההבדל איתה? תוכנית העבודה תכניס בתוכה, כאילו תלוי איך אתה עובד, תוכנית העבודה תכניס בה תכנון חשמל, תכנון אינסטלציה, תכנון תאורה, תכנון מזגנים, הנמכות גבס, תוכנית ריצוף, מה זה? זה בדיוק התוכניות שהקבלן הולך לקבל לטובת הבנייה. זאת אומרת, היו תוכניות ברורות לטובת הלקוח, שהוא יבין מה אנחנו הולכים, מה תכננו ומה הולכים לבנות, והקבלן הולך לקבל סט נוסף עם מלא תוכניות שמפורטות עד הסוף, כי זה יהיה הספר שלו שיגיד לו איך לבנות, איך למקם, מה לעשות, מידות, הכל. הבן אדם אמור לבנות ללא צורך לשאול אותנו. שלב אחד לפני זה, אני רוצה אותך שנייה רגע, יש לנו בתוכניות עבודה, תכף נפרט את זה יותר אולי, יש לנו כל מיני שלבים גם כן. תוכניות בנייה, הריסה, חשמל, אחר כך יש לנו, כן, צריך להיכנס לזה. טוב. עכשיו יש, זה בסדר גם להיות עם חילוקי דעות. לא, לזה התכוונתי. למה אני אומר תוכניות עבודה? כי יש לנו כל מיני סטים. עכשיו יש לי סטים שהם באמת לקבלן, ויש לי סטים עכשיו לספקים, לנגר, יש לי סטים לאיש אלומיניום, יש לי סט של חוברת דלתות, יש לי נגרות פרטים, יש לי מסבירות, יש לנו כל מיני שלבים גם בתוך זה, אם יותר לנו הזמן להיכנס לזה. אני רציתי לקצר את זה. כן, אז אני דווקא רציתי לפרט את זה. אבל, מה רציתי להגיד? רציתי להשלים אותך בקטע של התוכניות האלה, את אומרת, אנחנו הולכים איתם לקבלן שהוא יודע מה הוא בונה. אני אומר, רגע, אחד אחורה,
קודם כל, בתוכניות העבודה האלה אנחנו יושבים עם הלקוח ורואים שכל השקעים הם מה שהוא רוצה, שעשינו ברז מהקיר, זה מה שהוא רוצה, או שהוא רוצה ברז סוללה, או כל מיני הגדרות כאלה שניכנס להם בפירוט אחר כך. קודם כל, מה הוא רוצה, אני יושב איתו על התוכניות האלה, ושוב, אני מנסה להסביר ללקוח מה הולך פה, כי הם בסוף תוכניות טכניות, הוא לא תמיד מבין, ואולי אני רוצה קיר 20 סנטים, כי אני רוצה לתלות עליו כל מיני ארונות, אני צריך קיר יותר רווה, כי אני רוצה כל מיני חיזוקים. אני נכנס לכל מיני רזולוציות שאני לא רוצה להעלות עכשיו בסרטון את כל הדברים האלה, אבל אני רוצה שלב אחד לפני זה, לפני שהקבלן מבצע, אני רוצה לצאת למכרז קבלנים. אני רוצה לצאת למכרז להשוות בין קבלנים, ולקבל הצעות מחיר מהם, אפרופו כסף שדיברנו סרטון קודם. אתה דיברת עליו, אני עכשיו הגעתי לכסף, נכון? אני מדבר על המילה הגסה הזאת, כסף עכשיו. אני רוצה להשוות תפוח לתפוח. אני לא רוצה להביא, דיברנו על זה גם כן בסרטון אחר, שלהביא קבלן ולהגיד לו, הבאתי כבר קבלן, עכשיו תוציא לי תוכניות. לא. הקבלן יקבל ממני סלו תוכניות, 2-3 קבלנים, יש לכם קבלן משלכם, סבבה, אפשר להרוויח, אבל אני עובד עם קבלנים שאני מכיר, כי יש לי איזשהו מנוף, יש לי איזשהו פטיש עליהם, אתה בפרויקט הבא לא תעבוד איתי, כי עכשיו לא עבדת טוב, או לא תמחרת טוב, או לא יודע מה, או היית יותר מדי גרידי, לא יודע מה, יש כל מיני עניינים. אבל אני רוצה להשוות רגע תפוח לתפוח, וחוץ מזה, לא נעלה יותר מדי, אבל חוץ מעשה תוכניות יש כתב כמויות. זאת אומרת, אני הרבה פעמים, לפעמים אני עושה ככה, לפעמים אני משלב את זה, לפעמים אני מוריד את זה, תלוי בפרויקט. אבל אני סופר כמה נקודות חשמל, כמה נקודות מים, כמה הריסה, כמה צבע, כמה טיח, כל מיני עניינים כאלה, כדי לתת לו למלא איזשהו טבלת אקסל, איזשהו מסמך וורד, כמה זה הולך לעלות. ולצורך העניין, במהלך הפרויקט מוסיפה עוד שקע, מחיר של השקע הוא X. נכון. בסדר? בכללי יש גם, כשאני בא מציבורי, באתי מפרויקטים מאוד מאוד גדולים בזמנו כשכיר, יש מכרז שנקרא מכרז פאושלי. נכון. שאומר, אני נותן לכם X כסף, הוא נורא. הוא תלוי לשני הצדדים, אני לא אגיד שהוא נורא, אבל מכרז שאומר בעצם מכרז אחר, שאומר, עזוב עכשיו סט תוכניות. אתם כולם, יש סט תוכניות, יש מכרז, יש הכל מסודר, אבל אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו X כסף. הרבה פעמים זה מגיע מפרויקטים ציבוריים שמדברים על תקציב, ואי אפשר לחרוג ממנו, אבל כולם מכניסים פילים בתוך התקציב הזה. הקבלן יודע שיש לו פילים של להרוויח, או פילים שהוא יכול גם להפסיד, והלקוח אומר, אני נשאר במסגרת תקציב שלי, לא משנה מה. יכול להיות שאני צריך אולי להוריד פרטים כי זה עלה יותר מדי, יכול להיות שאני צריך לשנות דברים, אבל כולם סגורים על התקציב, בסדר? בדירות, בתים פרטיים זה פחות טוב, כי הדברים עוד נזילים ומשתנים, והתקציבים הם אחרים, זה מדובר בדרך כלל פרויקטים הרבה יותר גדולים, ציבוריים מאוד מאוד גדולים. אז אני כן מגיע לתקציב עם הדברים האלה, אבל אני רוצה להשוות שהקבלן לקח X והקבלן לקח Y. אולי הוא לוקח בהריסה יותר מדי ואני רוצה בבנייה לשנות. אולי אני יכול להשוות שהקבלן הזה נתן לי הצעת מחיר כזאת לשלב אלומיניום, לשלב חשמל, לשלב הריסה, לא יודע מה. אני יכול להגיד לו, תשמע, פה הקבלן הזה נתן לי X, אולי תוריד לי בחשמל ובבנייה, לא יודע מה נסתדר. אתה בעצמך אתה עושה את המשא ומתן? אני הרבה פעם סוג של שותף של הלקוח בדברים האלה, ברמה המקצועית. בסוף המכרז הוא מול הלקוח, זאת אומרת החוזה הוא מול הלקוח, אני לא שותף בחוזה הזה, החוזה הוא מול הקבלן והלקוח, ברור, אני לא צד. ברור. הספקים שאנחנו מגיעים אליהם אחר כך הם מול הלקוח, אני לא צד, אני יכול להמליץ, אני יכול לייעץ, אני לא צד החלטי בדבר הזה, זאת אומרת אם הוא רוצה קבלן אחר, האחריות מולו. הקבלנים שלי אני מבקש שיהיה להם חוזים מסודרים, שיהיה להם ביטוחים מסודרים. מה אתה מעדיף בדרך כלל לעבוד עם קבלנים שאתה רגיל לעבוד איתם, או לא מעניין אותך? אני מעדיף את הקבלנים שאני עובד איתם, ברמה המקצועית שאני יודע שהוא יודע לעבוד טוב. יכול להיות שהם יביאו קבלן, שהוא יהיה מקסים. בדיוק, מה קורה בדיוק שמביאים לך קבלן שאתה לא מכיר? אז בגלל זה אני אומר, קודם כל קח סט תוכניות, קודם כל אני רוצה לראות שהוא קורא אותה כמו שצריך. שהוא יודע לקרות, יש הרבה קבלנים שתוך כדי רואים שיש סט תוכניות מסודר, מרימים ידיים, אומרים לא, אני פה בניתי על קומבינה, אני פה בניתי על לעשות איזה סיבוב, ולדעת שהבן אדם לא סגור על עצמו, וזה מה שקורה הרבה פעמים שמביאים קבלן, והוא אומר להם 1, 2, 3, או מביאים כאילו, וכבודם במקומם מונח, אבל בואו תוסיפו תוכניות, והקבלן יכול להגיד X כסף, אבל הקבלן לא יודע שאתם רוצים גם 7 נקודות חשמל במטבח, כי אתם בונים על איזה תוכן השפעה, וכל מיני דברים, וכיור, ונקודת מים. הקבלן לא יודע, הקבלן יודע מה אתם רוצים, כשאמרתם לו עכשיו בשיחה הראשונית, מה אתם רוצים, אבל לא היה לו תוכניות. ברגע שזה תוכניות, עכשיו, הבאתם קבלן משלכם, לגיטימי, הכל באמת, הכי בסדר. אני לא יודע איך הפינישים שלו, אני לא יודע איך הם הגימורים שלו, אני לא יודע אם הוא ישים כלים וילך מחר, יש לו 10 פרויקטים, אם יש לו אנשי מקצוע שעכשיו הוא מחפש כל יום איש מקצוע באיזה צומת דרכים כזאת, הוא אוסף מפה תאילנדי ומפה סיני, אני לא יודע. עכשיו בגלל זה אני אומר, זה מול הלקוח, הלקוח מתחבר לקבלן, נהדר, אבל הלקוח גם צריך להיות מולו אחר כך ברמה של הפטיש,
למה לא באת היום לעבוד? ואיך אנחנו למה ממשיכים השארת לי עם תהליך כלים? עבודה. יפה. אז זה בגדול, אז אני מעדיף אנשי מקצוע שלי. ואז, אחרי שהכתב כמויות הזה נמצא, אני מתקדם והתוכניות נמצאות גם כן, אני מתקדם לתוכניות הבאות. בסדר, הוצאתי שלב תוכניות, הוצאתי מכרז, אולי הוצאתי אפילו התחלת ביצוע מסוימת, אבל אני מוציא עוד תוכניות, תוכנית ריצוף, אני צריך ללכת עכשיו לחנות קרמיקות, חנות כלי בית, ולבחור אסלה, ולבחור ריצוף, ולרצוף חיפוי קיר, ולעדכן את כל הדברים האלה, להוציא לזה סט תוכניות, אולי בחרנו אריח 1.20 מטר על 60 והוא שוכב, אולי הוא עומד, איך הקבלן יודע, הגיע אריח לצורך העניין, אריח 1.20 מטר על 60 לאתר, איך הקבלן יודע מה לעשות? אני צריך לעשות לו פריסה של המקלחת, פריסה של מקצוען פורס, אני פורס לו את הקירות של המקלחת ומסדר לו, אולי יש לו איזה פס דקור באמצע, אולי הקרמיקה רק על הקיר של המקלחת ולא בשאר הקירות, אולי בגובה איזה 1.10 מטר, אולי 1.20 מטר. יש תוכניות ריצוף, ויש תוכניות אחר כך של אלומיניום, שאני מביא איש אלומיניום, שייתן לי גם כן הצעות מחיר. ואני מביא כמה הצעות מחיר. ואני מביא מסגר אולי, שיעשה לי מדרגות, אולי מדרגות פלדה, אולי אישי שיעשה לי עדני חלון, קופינגים, עדני חלון או עדני שפה עליונים, או איך קוראים לזה? כדי לסגור. לסגור. לא, וכדי לסגור את הנושא גם. כן, דיברנו על מה. אוקיי, בסדר, מתחילה לזרז אותי בלוחות זמנים, סבבה. נכון. אוקיי, אז אנחנו נמשיך אחר כך בסרטון הבא, אבל בגדול כאילו אני מנסה לעשות אוסף של תוכניות, חלקם בכל מיני שלבים, שוב בחוזה שלי זה מחולק לכמה שלבים, מה קודם, מה חשוב עכשיו לקבלן בשביל להתחיל להתקדם, לבין מה שאחר כך הקבלן יכול כבר להתחיל לבצע, ואני יכול אחר כך להמשיך בחנויות ולקנות את הדברים, וזה כרגע לא חשוב לי, יותר חשוב לי שהקבלן יתקדם בביצוע, מטבח נכון יכול להיכנס אחר כך. עכשיו עשיתי למטבח את החשמל, את האינסטלציה, את הכל, בגלל זה דיברנו על מההתחלה, אני חוזר אחורה, לתוכנית העמדה שהיא מאוד מפורטת. כי הכיור פה והמדיח פה, ובהתאם לזה עשיתי חשמל, ובהתאם לזה עשיתי נקודות אינסטלציה. אני לא אשנה את זה. אז הקבלן יכול להתקדם, נכון, עוד לא בחרתי את השיש, זה לא רלוונטי. נכון. אז יש כל מיני שלבים ויש לוחות זמנים, ולפעמים אני יכול לקצר זמנים, לפעמים לוקח זמן יותר. הדבר היחיד שאני רוצה להוסיף... צריך לשבת על תוכניות כדי שידעו גם מה לתמחר לכם, ומה הלוחות זמנים של הדברים, וקבלן יסתכל על כל הסט, ויגיד, וואלה, זה ייקח לי 3 חודשים, זה ייקח לי חודשיים, זה ייקח לי חצי שנה. אנחנו נדע גם זמנים, וגם הרבה פעמים עוד משהו שאני עושה, זה אני יושב עם לקוחות ובוחר, מקבל הצעות מחיר, הולך לחנויות, מקבל הצעות מחיר, עוד לא קונה, עוד לא מגייס את הכרטיס. אני רק כאילו מקבל הצעות מחיר, רגע, אנחנו בכיוון, זה 100, זה 50, זה 70, בונים איזשהו מאגר של הצעות מחיר, רואים אם אנחנו בכיוון, אולי בוא נחזור לחנות קרמיקות, נוריד את האריח הזה ונבחר משהו אחר יותר, אולי נחזור לחברת מטבחים, ולא ניקח את השיש הזה, ניקח שיש אחר. אולי הקבלן נגיד לו, בואו ננסה קצת טיפה לכווץ את העניינים. בדיוק. כן. אז עכשיו, הדבר היחיד, כאילו אני אדבר גם על תהליכי עבודה של אדריכלות אחר כך, כי נראה לי שזה יותר מדי ארוך. ונתראה בסרטון הבא.